שמי עבד סטל, אני תושב יפו. אני אחרי חדר ניתוח נשים במרכז הרפואי תל אביב מזה 10 שנים. אני הייתי הראשון בקרב האוכלוסייה הערבית ביפו שלמד סיעוד אחרי קום המדינה, ואחריי השתתפו עוד, באו עוד אנשים, והיום אכן יש מספר אנשים שלמדו את המקצוע הזה ביפו, בקרב האוכלוסייה הערבית ביפו. אני במקצוע כבר 30 שנה ובחרתי להיות בחדר ניתוח כי זה המקום שנראה לי הכי מתאים לאישיות שלי, כי אני בן אדם שלא אוהב לעשות דברים קבועים בחיי, אז באמת חדר ניתוח זה מקום שהוא משתנה מיום ליום, כל יום רואים דברים אחרים, דברים חדשים, דברים מעניינים. אני נשוי לאביר, היא מורה ויועצת חינוכית בבית ספר רג'ה לתיכון ביפו. יש לי 3 ילדים, לנה בוגרת בית ספר משפטים, היא כרגע עורכת דין, עובדת במשרד. איימן לומד חינוך גופני בסמינר הקיבוצים, וליאן היא עכשיו בכיתה ח' בגימנסיה הרצליה בתל אביב. מלבד היותי אחראי בחדר ניתוח נשים, אני גם פעיל חברתית ביפו במסגרת האגודה למען ערבי יפו והוועדה העממית בנושא אדמה ודיור ביפו.